לא מבין כלום במדע, לא מבין כלום ברפואה. בסדר, בסדר, לא. אין בעיה. אני אומר לכם, אין בעיה. מי אתה? לא משנה. מוישה. מה אתה יודע בזה? אני לא יודע כלום, אבל אני אומר לכם, סמוכה על אינטואיציה שלי, בסדר. תנו לו את התרופה הזאת, הכל בסדר. אבל שלי, אם אנחנו נעשה ככה, אנחנו נהרוג אנשים פה על ימין ועל שמאל. תגיד, אתה משוגע? מה אתה מבין? תן לנו סימוכים לדברים שלך, תן משהו שנשמע, שנבין. לצערנו הרב, העולם שלנו היום ככה עובד. הכל על שלוף, מותר, אסור, לא משנה, מה יכול להיות כבר? פעם אחת! נו, אתה לא עושה את זה כל יום, פעם אחת, לא נורא. יש כאלה שלהם שטויות כאלה. היו לפעמים אבות כאלה, מתקשרים אליי. הרב, למה הוא לא יבוא לחתונה? אני אומר לו, תשמע, זה בחור לומד בישיבה, לא מתאים חתונה כזאת, היא מעורבת שהוא יהיה שם. בסדר, מה, הוא בא כל יום? פעם אחת, זה פעם ב', אצלנו משפחה, אין הרבה מתחתנים. כך סמים, אח שלי, פעם אחת. מה יש בזה? כבוד הרב, תעשה שחטה לפני שבת, בעזרת השם. יזכה לשבת וינפש, וינפש. יאללה. תראה, אתה משוגע, מה זה פעם אחת? אח שלי, אל תאכל כל יום חזיר, אבל פה בשביל האירוע, פעם אחת איזה ביס. ככה, פחות מכזי, כבוד הרב, פחות מכזי. לא לוקים על זה. זה לא ליצנות, אז מה זה?